אפרים אוהב חול עד השמיים. כתבה בגי זקן. או אפרים, או אפרים, תמיד יש לו חול בנעליים. ומיניים כל החול מהיום ומאתמול? אפרים אוהב לטבול בארגז החול. בים, ביבשה ובהכל, אפרים אוהב חול. או אפרים, או אפרים, תמיד יש לו חול בנעליים. ומניין אתה אוסף את כל החול? תגיד נא, אפרים. מתל אביב או מירושלים? או אפרים, מלא חול עד לברכיים. בתוך הגרביים, בין אצבעות הרגליים. חול אוהב אפרים, קופץ לחול, כמו למים. אוי ואבוי, עכשיו גם חול בין השיניים, מאחורי האוזניים. לא ככה, אפרים, לא קופצים לחול. חול זה לא מים. או אפרים, או אפרים, טוב שיש סבון ומים. הנה, כך. ושטוף הכל, נקנה את כל החול. אפרים, 20 דקות, במים, טובה לו. ערימת חול יורדת מגופו. והסתכלו נא, חוף ים קטן. אצל אפרים, באמבט. היד לי, היה הכף. יושב לו אפרים, באמבט. חול בין אצבעותיו. חול רטוב על הבטן ועל הגב. כאן זה אמבטיה. כאן לא חוף הים. שטופנה במים, נקה את החול. קדימה אפרים, נקה את הכל. כזהו אפרים, הוא אוהב חול עד השמיים.